שלום, היי, אני לא מלמד אותך, אני אבל מלמד בחץ, שמי ימית, אני מורה להיסטוריה, תרבות ישראל וספרות ומחנך כיתה זין. אני דריה, חטא אחת, מגמת קולנוע. נעים מאוד. כן. שלום, אני רחל עומר ואני רכזת שכבת י' ב'. אני נועה קריטי, מכיתה ט' 3. נעים מאוד. ללי, חנניה, בת 16, תלמידה. יונתן גורדיק, מורה. כן. מחנך שלה. אבי חוברה, מורה לחינוך גופני, מחנך זין אחת, רכז שכבת זין. אני שקד לוי, כיתה י', י' 3, מגמת תיאטרון. היי, אני נועה, אני מורה לתנ"ך ותרבות ישראל, בחטיבת הביניים, פה בבית ספר. אני יואב שפר, בן 12, כיתה זין, תלמיד של נועה. למה אתה מפריע בשיעורים ולא מקשיב למורים, יואב? קדימה. כי לפעמים פשוט השיעורים לא כל כך מעניינים, ואני חושב שיש לי דברים יותר טובים לעשות בזמן הזה. לשבת 5 שעות על כיסא זה כאילו, זה קשה. זה ממש קשה. נכון. אין מה לעשות, צריך להפריע. זה גם מצחיק אותי, זה צריך שיהיה חיים במקום הזה, מעבר ללימודים. לא, קודם כל, זו שאלה שאפשר גם לשאול אותי. כמו שאת יודעת, למה אני מפריע בשיעורים. לפעמים אני גם נגרר לשטויות האלה. אתה באמת מאמין שתעודת הבגרות תעזור לך להצליח בחיים? כן. כיום יותר חושבים על איך שאנשים מרגישים, איך שהם מצליחים. כל הזמן מוצאים תירוצים על זה שאתה לא טוב מספיק במשהו. לכולם יש הפרעות קשב. זה כאילו, זה הגיע לזה שזה לא באמת תירוץ להיות לא טוב במשהו, כי לכולם יש את זה, אבל כאילו זה כבר פחות משנה שאנשים לא מצליחים בבית ספר. מה את חושבת שהכי דחוף לשנות בבית ספר? משמעת, להקפיד על משמעת. אני חושבת שיש רעש אדיר בפרוזדורים. אני חושבת שתלמידים לא נמצאים בחדרי הכיתות בשעות הלימודים. דממת הפרוזדורים נותנת אווירה של למידה. משהו שעשית והענישו אותך על זה? לא עולה לי משהו, אבל בטוח יש... אני אזכיר לך אתמול בשער. איחרתי לשיעור והייתי צריכה לחכות בספרייה שעה. פגעתי בחברה מאוד מאוד טובה שלי, והעונש הוא שאין לי אותה יותר. וואו, זה עונש רציני. כן. איך זה מרגיש לעמוד מול כיתה עם 40 תלמידים? זו חוויה לפעמים שמכניסים אותי למצב של אני מולם, וזה משהו שאני מה זה לא אוהב להיות בו. זה פשוט עמוס, נורא עמוס. חוויה קשה. כשאת מדברת שם, אם מישהו שם שואל אותך, אז אלה שפה חושבים שהם לא צריכים להקשיב לשאלה ובטח לא לתשובה, אז אתה צריכה להיות ככה במין מבט כזה מלמעלה על כולם, שאף אחד לא יחמוק לך מהעיניים, ואת קולטת שההוא הוציא פלאפון, ואת אומרת לו, בלי להסתכל עליו, אני רואה אותך. וזה סוג כזה שכמו ריחוף. בגלל שיש 40 תלמידים, אני מרגישה שאני פספסת תלמידים, לא לכולם אני מתייחסת. האם אתה חושב שמגיע לך משכורת גבוהה יותר? כן. הרבה יותר. במיוחד שאני מורה צעירה, אני רק שנתיים מורה, אז המשכורת היא מאוד נמוכה. וכן, קשה לי קצת גם לגור בתל אביב. וגם לעבוד כמורה. בגלל זה אני עובדת בעוד כמה עבודות. מהו מורה טוב בעיניך? אז מורה טוב בעיניי זה מורה שיודע גם לדבר בגובה העיניים לתלמידים, וגם יודע כאילו מתי כאילו להיות קשוח. זה מורה שגם יכול להביא קצת מעצמו וקצת מהסיפור חיים שלו וקצת מההווי של הבן אדם עצמו לשיעורים. כשהוא יוצא מהמקום המורי שלו, כן, ומדבר איתי כמו בן אדם או כמו חבר, זה כיף לי, למרות שיש לזה גם את הצדדים הפחות טובים של זה, כי בכל זאת הוא צריך להיות איזושהי סמכות. אני מרגישה יותר טוב עם זה, אני מרגישה שיש לי עם מי לדבר, אני מרגישה שזה בן אדם. מה את הכי שונאת בבית הספר? וואו, הרבה דברים. עכשיו שצריך להישאר בספרייה אם אתה מאחר בדקה או משהו. זה הדבר הכי מבאס כרגע. לבדוק מבחנים ולקום בבוקר מוקדם.
מבחינתי אפשר להתחיל את הבית ספר ב-12. גם מבחינתי. לבדוק מבחנים. כן, שמתי לב. תשמעי, אני לא, אני נגיד מדבר הרבה עם תלמידים על דחיינות ועל זה, זה לא סתם שאני לא, זה לא מאמפתיה, כאילו גם אמפתיה, אני כאילו של לחשוב על המקום שלכם, אבל אני חווה הרבה מהדברים שאתם סובלים, ואני גם סובל. וואי, היה לי מה זה כיף היום המבחן, אתה יודע? כן? ממש היה לי כיף. אני בטוחה שכאילו נכשלתי וזה, אבל היה לי ממש... לא יכול להיות שהיה לך כיף ונכשל. אני שונא, אני הכי פחות מתחבר לזה שיש פה לפעמים ממש שפה של כוח. עכשיו שים גבולות, עכשיו תעניש, אני מוותר על אנשים, נגיד, אומר למישהו, תגיע 7:40 כי הוא הפריע לי, ואז אני מוחק, לא. וגם אני לפעמים קיימת בתוך המרחב בין המורים. אני סוגר על חדר מסוים, אבל מורה אחרת קצת יותר דומיננטית, זאת אומרת, אני צריכה את החדר הזה, אז אני, עם כל החיוך והזה, אני... היא ניצחה. מה את חושבת שאנשים חושבים עלייך? שאני דתייה, אני בטוחה בזה, כי אני מלמדת תנ"ך ותרבות ישראל, וחושבים לפעמים שאני פריירית, כי באמת המשכורת לא גבוהה. בכיתה ז' כשבאתי לפה, אז הייתי קצת ילד יותר בעייתי ויותר מופרז, אני חושב שחשבו עליי קצת ארס, ובכיתה ת' יותר גם אני מבחינתי השתחררתי קצת יותר, ואני חושב שאנשים חושבים עליי שאני בסך הכל בסדר. אני זוכר את כיתה ז' וח' שלך. לא היית בעייתי, כאילו עוד לא מצאת את מקומך, אבל ברגע שמצאת את מקומך, כמו פרח באביב אתה פורח. האם את מאחלת לעצמך לחלות בבוקר? האמת שכן, לפעמים, שלא בא לי לבוא לבית ספר לגמרי, אני רוצה להיות חולה. אומרים שמורה נהדר הוא מורה שנהדר, בעין. אני אף פעם לא נהדרת. ועצוב לי מאוד שאני בסוף השנה הזאת יוצאת לגמלאות ופורשת, אבל מאוד מאוד אהבתי. אני פה בבית ספר 27 שנים, ואני אוהבת, באמת אוהבת את העבודה. האם ההורים שלך גאים בך? וואלה, לא יודעת. האם ההורים שלך גאים בך? וואו. זו התחושה שאני אגדל בה כבר 53 שנה. הם שניהם חיים, ועוד הרבה שנים, זה גאווה ואהבה, זה הבועה שאני חי בה, מאז שאני זוכר את עצמי עד היום. אמא שלי רואה כמה אני משתדלת ומשקיעה, וכאילו, היא גם מאוד מאוד עוזרת לי, אז היא כאילו, די ההצלחה שלי זה גם ההצלחה שלה, ו... היא כאילו כל הזמן שאני מביאה איזה מבחן טוב, או מסמסת לה על איזה ציון, אז היא ישר כאילו, וואי, איזה כיף, וכאילו, אני רואה שהיא גם... אני חושבת שמני הייתי אמא שלך, גם אני הייתי גאה בך. תודה. ההורים שלי גרושים, כאילו, הם התגרשו שאני הייתי בן איזה, שעליתי לכיתה א', וזה קרה כאילו, אבא שלי נכנס לבית סוהר, בכיתה א', וההורים שלי התגרשו, וכאילו, אני אישית גדלתי כל החיים שלי כאילו עם אמא שלי, בבית, אני לא יודע אם הוא כל כך גאה בי, אבל אני יודע שאני אישית מאוד בטוח בעצמי, ואני חושב שכשאני אגיע לגדולות, הוא יהיה גאה בי, אבל זה כנראה כבר יהיה קצת מאוחר מדי. הם גאים בך, אני בטוח. ואתה תגיע גם לגדולות, אני יודע. למרות שיש לנו עניינים לפעמים. מה היית רוצה שמורים ידעו עלייך והם לא יודעים? שחשוב לי ללמוד. שזה כאילו לא משהו שאני באה לבית ספר בשביל כאילו להוציא בגרות או להוציא מאבא מבחן. שאני צליאקית. אני אלרגית לגלוטן, והרבה מורים יודעים את זה, אבל שוכחים את זה מאוד מהר. ואז כל פעם שמביאים איזה שכאילו עושים איזה מסיבה או משהו, ומביאים מלא אוכל עם מלא גלוטן, ואז יוצא שאני פשוט הבן אדם היחיד שלא אוכל מזה, או שאוכל עגבניות. הייתי רוצה פשוט שמורים ידעו עליי הרבה, כאילו אין משהו ספציפי, אבל הייתי רוצה שכזה, שנדבר ונהיה גם חברים וזה. כאילו אני וכל המורים. כי אם הם היו מכירים אותי, אז אולי א', היה להם יותר קל ללמד אותי, וב', לי היה יותר קל ללמוד ויותר כיף ללמוד. שהמטרה המרכזית תהיה שפשוט נהיה פה מאושרים. זה מאוד נחמד. את נחמדה. נראה לי שאנחנו... את רוצה לשאול משהו? לא, אני פשוט לא יודעת מה קורה עכשיו. עכשיו אני אומר לך שאני חושב גם שהיה ממש נעים לעשות איתך שיחה. כן, היה ממש נחמד. ושנתראה במסדרונות עכשיו, אז כאילו... כן, עכשיו באמת נכיר. כן. נחמד.